אחד מהדברים שאנחנו יודעים בעולם שלנו, בעולם של הטבע, זה שלכל דבר, לטבע יש חוקים. לטבע יש חוקים. מים זה מים. מים לעולם לא יכולים להפוך להיות למתכת. מתכת, גם אם נתיך אותה והיא תהפכת לנוזל, אבל לא תהיה מים. היא תהיה מתכת בצורה נוזלית. זאת אומרת, לעולם של הטבע יש חוקים. כשאנשי מדע יושבים וחוקרים את הטבע, אז הם לוקחים את החוקיות של הטבע ומשחקים איתה. אבל הם לא יכולים ליצור חוקים חדשים, ולא יכולים ליצור חומרים חדשים. הם יכולים מקסימום לעשות תרכובות, לקחת שני חומרים ולערבב ביחד ולראות מה יצא. אבל זה לא משהו חדש, זה תערובת של שניים. לטבע יש חוקים, הטבע אין בו שינוי. זה החוק. חוק שהקדוש ברוך הוא, כשהוא טבע את הבריאה, הוא טבע חוקים בבריאה, שאי אפשר לזוז מהם. זה חוקי הטבע. לנו תמיד זה מאוד נדמה שאם יש חוקים בטבע, זה בטבע הגשמי. מה קורה בדברים שהם לא גשמיים? למשל, בעולם הרגשי שלנו, או בעולם הרוחני שלנו. דברים רגשיים, דברים רוחניים, זה גם כזה חוקי חזק, אין טבע, אין שינוי? או שזה, זה לא, מה זה, ככה, ככה, זה יכול להשתנות. אז פה צריך לדעת, כמו שלטבע הגשמי יש חוקים, ודבר לא יכול להשתנות למשהו אחר, גם בטבע הרוחני אין שינוי. אין שינוי, אדם שיש לו אופי מסוים, זה האופי שלו. והדברים האלה הם... הוא יכול לתקן את האופי שלו. אנחנו נראה, לאט לאט. מי ייתן טהור מתאמה? חז"ל אומרים, הפסוק הזה זה פסוק באיוב, מי ייתן טהור מתאמה? לא אחד? מה זה מי ייתן טהור מתאמה? כגון... אברהם מטרח, הם היו שואלים אותי, מה זה טהור מטמא? אני הייתי אומר, חזיר, חזיר זה בהמה טמאה. חזיר לא יכול להוליד כבש. חזיר מוליד חזירים. מי ייתן טהור מטמא? לא אחד? חז"ל אומרים שלא הדוגמה זה חזיר שמוליד כבש, אלא משהו אחר. כגון אברהם מטרח. אברהם אבינו, אנחנו יודעים, היה צדיק גדול. טרח אבא שלו, לפחות ברוב חייו, הוא היה רשע גדול. תרח הוליד את אברהם. מי ייתן טהור מטמא? איך יכול להיות שתרח יוליד את אברהם? אנחנו אומרים, מה הקשר? תרח זה תרח, אברהם זה אברהם. זה שתרח רשע, זה אומר שגם הבן שלו צריך להיות רשע. והפסוק אומר, וחז"ל אומרים שזה מה שאיוב אומר, מי ייתן טהור מטמא? זה לא יכול להיות דבר כזה. איך יכול להיות דבר כזה? כגון אברהם מטרח, חזקיה מאחז, אחז היה מלך יהודה, היה מלך רשע, הבן שלו חזקיה היה צדיק גדול. איך מאחז נולד חזקיה? איך יכול להיות דבר כזה? רשע יוליד צדיק? מי ייתן טהור מטמא? יאשיהו מאמון, אמון היה מלך רשע, יאשיהו הבן שלו היה צדיק גדול. מרדכי, מרדכי היהודי, הוא צאצא של שמי בן גרה, והוא כלילה נכללה נמרצת, גם היה רשע. הוא צאצא שלו. ישראל מעובדי כוכבים. עם ישראל מאיפה נוצר? עם ישראל, אנחנו צאצאים של הגויים. הרי תרח, תרח זה הסבא בעצם של כל עם ישראל, גם מצד האבא וגם מצד האמא. לתרח יש לנו, יש לו בן אחד, זה אברהם אבינו, שזה אנחנו האבא שלנו. יש לו בן אחד שנקרא הרן, להרן יש בת שקוראים לה שרה. אז הנכדה של תרח זה האמא שלנו, והבן של תרח זה אבא שלנו. והם שניהם הולידים את יצחק, ויצחק מתחתן עם רבקה. רבקה היא הבת של בתואל, בן של נחור, ונחור הוא גם כן הבן של תרח. זאת אומרת, כל עם ישראל יוצא מתרח. תרח, גוי. עם ישראל יצא מגויים. איך יכול להיות שמגויים יצא יהודי? היום ניקח גוי. גוי, גוי לא יכול להוליד יהודים. גוי מוליד גויים. מי ייתן טהור מטמא? איך יכול להיות דבר כזה, שמרשע יוצא צדיק? איך יכול להיות? לנו בשכל שלנו אומר, מה זה קשור? אבא רשע, אבא יכול להיות צדיק, מה הקשר? טבע. לטבע יש חוקים. גם לטבע הרוחני, כשאני רואה בן אדם שיש בו את המבנה גוף שלו, זה ה-DNA שלו. ה-DNA, יש גם DNA רוחני. SE, זה מוליד את זה, לא יכול להוליד משהו אחר. עד כדי כך. מי עשה כן? מי ציווה כן? לא יחידו של עולם? וזה הפירוש של הפסוק באיוב. מי ייתן טהור מטמא? לא אחד? רק בורא עולם יכול לעשות דבר כזה, שמרשע יצא צדיק. כי בלי שיש פה איזו גזירה עליונה משמיים, שבורא עולם מתערב כביכול בטבע, שמתרח יצא אברהם אבינו, מאחז יצא חזקיה, מהמון יצא יאשיהו, עם ישראל יצא מגויים, בלי זה זה לא יכול להיות. לא יכול להיות, לא יכול להיות.
דבר מוליד דבר, בדיוק כמו שהילדים אמורים להיות דומים, הם נושאים את ה-DNA של ההורים שלהם, אותו הדבר גם בטבע הרוחני שלהם, זה אותו דבר, זה עובר. אין שינוי. לנו תמיד נדמה שמה זה... עכשיו, מה שאני אומר לכם, כל אחד מאיתנו מרגיש את זה, יכול להרגיש את זה בתוך עצמו. כשבאים אלינו בתלונות, ואומרים לנו, למה התנהגת ככה וככה? או אדם בא לעצמו בתלונות, למה אני כזה? ואז אתה מרגיש, אומר, מה אני אעשה? אני, זה אני. אנחנו מרגישים לפעמים חסרי עונים מול החסרונות של עצמנו. כי אנחנו אומרים, זה אני, כביכול, אני לא ניתן לי שינוי. זה אני, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? אנחנו מרגישים שהטבע שלנו, האופי שלנו, הוא חזק, הוא לא ניתן לשינוי. אנחנו מרגישים את זה. אנחנו ממש מרגישים את זה. וזה לא סתם שבלשון הקודש, לאופי, איך קוראים? טבע. זה טבעו של האדם. טבע, טבע כמו הטבע, יש חוקים. דבר לא יכול להתהפך. זאת אומרת, אדם שיש לו מידה מסוימת באופן, מה שאנחנו רואים פה עכשיו, זה לא יכול להשתנות. זה טבעו, זה הטבע. כשאנחנו רואים את זה, אז אנחנו מיד אומרים, אז רק שנייה, אז מה זה כל עבודת השם שלנו? אז מה אנחנו עושים פה בכלל? זה לא יכול להשתנות. אז רגע, לאט לאט. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ושמתי את זרעך כעפר הארץ. הוא מבטיח לו שמאברהם יהיה זרע. אחרי זה כתוב שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, הן לי לא נתת זרע ובן ביתי יורש אותי. אני אין לי ילדים. אין לי ילדים. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שיהיה... ושמתי זרעך כעפר הארץ. מה זה? מה אתה דואג? הקדוש ברוך הוא הבטיח לו. ויאמר אברהם, משם אלוקים, מה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי? ויאמר אברהם, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. והנה דבר השם אליו לאמור, לא ירשך זה כי אם אשר יצא ממאיך, הוא ירשך. אל תדאג, אתה תוליד. ויוצא אותו החוצה. ויאמר, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. אומר רש"י, וזה חז"ל, חז"ל למקום. אמר רב יהודה, אמר רב, מניין שאין מזל לישראל? אין מזל. בעולם שלנו יש חוקים, יש דברים. ויש את העולם הגשמי, ויש את העולם הרוחני שעוטף אותו, וזה הכל עובד בחוקיות, דבר תלוי בדבר. לכל דבר יש לו את הצורה שלו, לא יכול להשתנות. אבל עם ישראל הם מחוץ לעניין הזה. מניין שאין מזל לישראל, שנאמר ויוצא אותו החוצה. אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בן ביתי יורש אותי. אמר לו, לא, לאו, כי אם אשר יצא ממאיך, הוא ירשך. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הסתכלתי בהצטגננות שלי, ואיני ראוי להוליד בן. אמר לי, אני הסתכלתי במפה האסטרולוגית, בכוכבים, הכוכבים שם רשום כל מה שהולך להיות, העתידות. רשום של אברהם, אין ילד. אבל הקדוש ברוך הוא כבר הבטיח לך פעם, למה אברהם מתווכח? כי אברהם יודע שבטבע אין שינוי. אז הוא שואל את בורא עולם, אין לי, אני מסתכל, אין. איך, אתה אומר לי שאני יהיה, אבל אין. זה לא יכול להשתנות. תראו מה זה כוח של טבע. לא יכול להשתנות, אברהם מתווכח עם בורא עולם. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אמר לו, צא מהצטגננות שלך, אין מזל לישראל. הוא אומר, אתה צודק. אתה צודק, בטבע אין שינוי. אבל אתה עכשיו בשם ישראל נקרא. וישראל זה מעל המזל. ישראל לא עובדים בחוקיות של הטבע. ישראל זה מחוץ לעניין הזה. ואדם צריך לדעת, אדם שהוא שם את עצמו, אדם שהוא שם את עצמו בתוך הטבעים, חלק מהעולם. אנחנו חלק מהעולם, מי שבתפיסה שלו. אז על זה אומר דוד המלך, טבעתי באבן המצולה. ואין מעמד. כן, אדם שהוא טובע בתוך בוץ טובעני, אז הוא מנסה להתאפס עם הרגליים, אבל אין, זה הכל נמס לו מתחת הרגליים, הוא טובע. באתי במעמקי מים, ושיבולת שטפתני. כמו... נכנסתי, אני טובה בתוך המים, והמערבולת שואבת אותי כלפי מטה, התנועה של המערבולת כלפי מטה. הטבע סוגר עלינו. וכל אחד, אם אדם, כן, כל אחד מאיתנו הוא אדם שעובד על עצמו, עובד על עצמו, כן, מרגיש שהוא בא פה לעולם בשביל לעבוד, הוא מרגיש את זה, שזה העבודה מאוד קשה לנו. אני מרגיש, לא יודע, אבל זה אני, זה חלק, אני לא מסוגל, לא מסוגל. ואני שומע את זה כל מיני מהאנשים, אני גם שומע גם את עצמי אומר לעצמי, אני לא מסוגל. אנחנו מרגישים את הדבר הזה שסוגר לנו, זה טבע, הטבע סוגר עלינו. וכמו שיש טבע, חוקיות לעולם הגשמי, ככה זה בדיוק בעולם הרוחני שלנו. אותו דבר בדיוק. הכל סגור, הכל נעול. אי אפשר להשתנות. אבל אין מזל לישראל. וזה משה רבנו אומר לנו את זה בתורה. ופן תישא עיניך השמיימה.
וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית עליהם, ועבדתם, אשר חלק השם הולוקח אותם לכל העמים תחת כל השמיים. אתה תתחיל להשתעבד לעולם הטבע, לחוקיות שלו, זו הייתה עבודה זרה של פעם. הם שיאבדו את החוקיות של הטבע לעצמם. שיחקו עם זה. זה, הטבע שייך לגויים, לא שייך ליהודים. ואתכם לקח השם ויוצא אתכם מכור הברזל ממצרים, להיות לא לעם נחלה כיום הזה. כחלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, אנחנו מחוץ לעניין הזה. אם אנחנו מחוץ לעניין הזה, אבל אני מרגיש הרי, אנחנו מרגישים הרי שאנחנו לא מסוגלים. אז אתם תראו שכולנו מרגישים שאנחנו כן מסוגלים. איפה? כשמישהו מתנהג אליי שלא כהוגן, ואני בא אליו בתלונה, ואני אומר לו, איך אתה, אתה לא מתבייש, איך אתה מתנהג? אז הוא אומר לי, מה אני אעשה? ככה אני. אבל הוא, מה זה ככה? אתה לא מקובל עליי, אז תשתנה. אז תשתנה. אנחנו כלפי השני תובעים שינוי. אם אנחנו תובעים שינוי, אנחנו לא שקרנים. אם תובעים שינוי, אנחנו מבינים שאפשר. מצד שני, כולנו מרגישים את הכבלים האלה שאוסרים אותנו. כן, קושרים אותנו. אני לא מסוגל. ושניהם אמת. שניהם אמת. מצד אחד, בטבע אין שינוי, זה הטבע שלי. כמו שבטבע אין שינוי, זברה לעולם תהיה זברה, היא לא תהפך להיות כבש, לא בטעות ולא בלי טעות. היא לא יכולה, היא זה מה שהיא, ככה היא נוצרה. אדם בעצם לא יכול. אבל מצד שני, זה ניתן. אנחנו כיהודים זה ניתן. אנחנו מחוץ לעניין הזה. וזה אומר המדרש, ויוצא אותו החוצה, אל אברהם אבינו, מה זה הוציא אותו החוצה? אמר רבי יהודה בשם, רבי יוחנן, העלה אותו למעלה מכיפת הרקיע, ויוצא אותו החוצה, הוציא אותו מחוץ לעולם, מחוץ לכל הקוסמוס, מחוץ לכל הבריאה, הוא הוציא אותו מכל זה. והוא אמר לו, הוא דאמר להבט נא השמיימה, מה זה הבט? אין הבטה אלא מלמעלה למטה, בלשון הקודש יש להסתכל, להביט, לראות, יש כל מיני מילים. להביט תמיד זה מלמעלה כלפי מטה. הוא אמר לו, הבט נא השמיימה, השמיימה זה למעלה. המילה הבט לא נכונה. אלא מה? ביוצא אותו החוצה, הוציא אותו מחוץ לכל העולם, אומר, הבט. תסתכל כלפי מטה, תסתכל על העולם, הבט. כלפי מטה, הוא הוציא אותו מתוך העולם. אין הבטה אלא מלמעלה למטה. רבנן אמרי, נביא אתה. ואין אתה אסטרולוג, שנאמר, ואתה השב, אשת האיש כי נביאו. אמר לו, אתה נביא, אתה לא אסטרולוג, אתה לא בתוך עולם הטבע. אתה את דבר השם מדבר. הקדוש ברוך הוא זה מעל הכל, ועם ישראל זה מעל הכל. בימי ירמיהו, אומר חז"ל, בימי ירמיהו ביקשו ישראל לבוא לידי מידה זו. ולא הניח להם הקדוש ברוך הוא, זה שכתוב כה אמר השם אל דרך הגויים אל תלמדו, מאותות השמיים אל תחתו. כבר אברהם אביכם ביקש לבוא לידי מידה זו ולא הנחת אותו. אברהם אבינו גם חשב שהוא תחת המערכת הזאת של הטבע. עם ישראל כשהיו בזמן של ירמיהו, הם חטאו, אמר להם ירמיהו, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא ילך לכם, זה לא, אתם לא שייכים למערכת הזאת. אתם מחוץ למערכת הזאת. אתם מחוץ למערכת. כבר אברהם אבינו חשב שהוא מתחת למערכת, ואני אמרתי לו, ויוצא אותו החוצה, אתה מחוץ לעניין. גם את זה אפשר להרגיש, ממש לראות. כל מי שקורא עיתון, כל מי שמאזין למה שקורה בעולם, לא רק מהיום, לא רק בשבוע האחרון, לא בחודשיים האחרונים, ולא בעשור האחרון, וגם לא במאה השנה האחרונות. מאז שעם ישראל היה לעם, העולם לא מקבל אותנו. העולם לא מוכן לקבל אותנו. אנחנו נהרגים ונרצחים בכל מקום שבו יש יהודים רוצחים. לא אוהבים יהודים, ברמה של להרוג אותנו, שלא נהיה פה. אין לזה אח ורע. ולמה זה? מכיוון שהגויים מרגישים, אתם לא שייכים לבוא. אתם לא מכאן. תמיד הטענה לעם ישראל זה אתם, שעם ישראל, היהודים הם גנבים. ואדם אומר, אני לא גנב, אני עבדתי ביושר, רווחתי את פת לחמי, מה אתה רוצה? יש לי חשבוניות על כל דבר שעשיתי. אמר לו, כן, אבל אתה לא אמור בכלל להיות פה. העבודה שאתה עובד, אתה לוקח עבודה של מישהו אחר שהוא שייך לפה. אתה לא מכאן. אתה לא מהעולם הזה בכלל. זה המעלה של עם ישראל. אנחנו מחוץ לעניין, מחוץ לעולם. אנחנו בתוך העולם, מחוץ לעניין. וזה מה שרודף אותנו מצד אחד, מצד הגויים, שהם לא מוכנים לקבל את המציאות של עם ישראל. אבל מצד שני, אנחנו בתוך העולם, הקיום שלנו, כעם ישראל, כעם סגולה, כעם שהוא לא נתון לחוקים הרגילים. זה רק הדבר הזה שאנחנו לא מכאן. אנחנו לא מכאן. אבל ככל שאנחנו לוקחים את עצמנו ושמים את עצמנו בתוך העולם הטבעי, חיים את החיים. יש כללים לחיים, חיים את החיים.
כל אדם, כן, שגודל בתוך בעולם תורני. אז מלמדים אותו, שאלה שואלים את הרב. מה, הרב הוא רופא, הרב הוא רופא דין, הרב הוא רכש בו, מה קשור הרב? מה הקשר הרב? יש את החיים, ויש את התורה, שאלה הלכתית, נשאל את הרב, איך לחיות, מה זה קשור לרב? אנחנו לא חיים טבע. אנחנו לא חיים טבע. אנחנו לא חיים טבע. ונתתי עשב בשדך לי, והמתך, קראנו את זה בתפילת ערבית. קריאת שמע. ונתתי עשב בשדך לי, והמתך, ואכלת ושבעת. אתה תאכל ותשבע. ישמרו לכם פנפתי לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים. אומר רש"י. ואכלת ושבעת, כיוון שתהיו אוכלים ושבעים, ישמרו לכם שלא תבעטו, שאין אדם מורד בקדוש ברוך הוא, אלא מתוך שביעה. שנאמר פן תאכל ושבעת ובקרך וצונך ירביון, מה אומר אחריו? ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. זאת אומרת, כשבן אדם, כן, התורה מזהירה, משה רבנו בקריאת שמע מזהיר אותנו בזה. הוא אומר, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, אם אתה תשקע בתוך זה, ישמרו לכם. אם אתה נכנס לתוך עולם של טבע, לא מדובר פה על דברים שאסור לעשות, לא על עבירות. פשוט לחיות את החיים. תן לחיות את החיים. הכל ביתר, הכל כשר. ישמרו לכם פנפתי לבבכם. עד כדי ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים. זאת אומרת, להמיר דת, חס וחלילה. מה, לא הגזמנו? כל מה שאנחנו, כל המעמד שלנו זה, כי אנחנו לא שייכים לטבע. אם אנחנו חיים טבע, חיים את העולם הזה, שוקעים בו. כן, כל מי שראה, כן, צדיקי אמת, תמיד הוא רואה שהם מתנזרים מהעולם הזה. מתנזרים. הוא אומר, מה יש? למה לא? מה? אוכל כשר, כסף כשר, הכל כשר, הכל בכשרות, מודרת. למה לא? מה יש? נכנסים לטבע, אז הטבע פועל עלינו, אנחנו נהיים כמו הטבע. ב-S is, מה שאתה זה מה שתהיה. אתה כבר לא משתנה יותר. גרוע מאוד. כל המעמד שלנו כעובדי השם זה, באיזשהו מקום שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא שייכים לתוך הדבר הזה. אנחנו בתוכו, כאילו החוקים פועלים עלינו באותו צורה כמו כולם, אבל אנחנו לא. הרמב"ן זה מבהיל, אבל הרמב"ן מדבר על זה. אמת הוא ברור בתורה כי הניסים הנעשים על ידי נביא שהתנבא כי מתחילה ומלך, אני מדלג על ההתחלה, אני אתחיל ישר מהעניין. כל יסודות התורה, אומר הרמב"ן, בניסים נסתרים. כל יסודות התורה בניסים נסתרים. ועם התורה אין בכל עניינו רק ניסים לא טבע ומנהג. שהרי יעודי התורה כולם אותות ומופתים. כי לא יקרת וימות בטבע הבא על אחת מן העריות או האוכל חלב. כן, אדם שהוא נועף, לא ראינו שהוא מת. אדם שאוכל חלב, לא ראינו שהוא מת, לא קורא לו שום דבר. ולא יהיו השמיים כברזל בטבעה מפני זורענו בשנה השביעית. אדם, אנשים מחללים... עובדים בשנת השמיטה, השמיים מפסיקים להוריד גשם בגלל זה? לא, עולם כמנהגו נוהג. וכן כל יהודי התורה בטובות ההן וכל ההצלחות של הצדיקים בצדקתם וכל תפילות דוד מלכנו וכל תפילותינו, ניסים ונפלאות, אלא שאין בהם שינוי מפורסם בטבעו של עולם. עם ישראל לאורך כל ההיסטוריה שלו הוא עם של תורה. כל יהודי התורה זה בנס נסתר. אנחנו כל הזמן רוצים לראות, איפה הקדוש ברוך הוא, איפה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא כל הזמן בשטח, אבל הוא כל הזמן פועל בניסים עם עם ישראל, אבל לעולם זה בניסים נסתרים. הרי אין עוד עם בעולם שניסו להשמיד אותו כמו את עם ישראל. וההיגיון היה אומר שאנחנו נהיה העם הראשון שיעלה מעל מבט העולם. ולא היא. אנחנו העם היחיד שיודע להגיד איפה היה לפני 2000 שנה. קחו יום גוי, באיזה מדינה שאתם רוצים. שאלו אותו איפה היו אבות אבותיו לפני 1,000 שנה. איזה עם, לאיזה עם הוא היה לפני 1,000 שנה? הוא לא יודע. הוא לא יודע. הם נמחקים, הם משתנים כל הזמן. אנחנו העם היחיד ששורד. זאת אומרת, אנחנו רואים שהעולם נלחם בנו. עכשיו, בכל מקום לא רואים את הניסים. כאילו, היה מלחמה, אלה נהרגו, אלה ניצלו, אלה נהרגו. תמיד רואים את ה... כל דבר, תמיד רואים איך זה מסתדר. בטבע, בעיתון יש כתבה, כתוב בדיוק מה קרה, המחבל הגיע, מה היה, אופ, כן, לא, לא, לא. אנחנו לא רואים ניסים. אבל מי שמסתכל על העם ישראל, אי אפשר שלא לראות נס אחד גדול. איך זה יכול להיות? 3,300 משהו שנים של התמודדות עם אויבים שמנסים להשמיד את העם הזה. עם קטן, אתם המעט מכל העמים. מנסים להשמיד אותנו, והם לכאורה מצליחים גם.
אנחנו שורדים נגד הכל. בנביאים כתוב שעם ישראל יחזור לארצו. יחזור. הרמב"ן בשיר השירים אומר, בסוף שיר השירים, זה, יש בחלק מהחומשים, זה לא מופיע. הוציאו את זה, הצנזור. הרמב"ן אומר שלעתיד לבוא, הוא אומר, יתכנסו אומות העולם, ויתנו לעם ישראל רשות לשוב לארצו. לפני 900 שנה, כשהרמב"ן היה חי, לא הייתה אפשרות טכנית לאסוף את כל אומות העולם, כדי שיחליטו בכלל. לאסוף אותם, איך יאספו לזה, זה משם, זה משם, זה משם. ודאי שזה היה נשמע בכלל פנטזיה, כן? פנטזיה שבכלל ירסכימו לזה. אבל הרמב"ן כותב, זה יהיה. עכשיו, מי ש... כשרואים, כן, קרה זה, קרה זה, קרה זה, רואים את האירועים, את הרצף, זה נראה הכל כמו בטבע. אבל הטבע הזה, מי שמסתכל עליו, כאילו במעוף הציפור, ככה מלמעלה, עולה עם רחפן מעל האירועים, ומסתכל לראות, זה לא יכול להיות, זה לא מסתבר שברים כאלה יקרו. אבל זה קורה. כל מה שמשה רבנו כתב בתורה, דבר אחד לא נפל. לטוב ולרע. הכל התקיים בנו. הסבירות שיקרו כאלה דברים, לא הגיוני. אבל הכל רואים, זה עולה, זה יורד. כשחיים את החיים, לא מרגישים שיש פה איזשהו משהו שהוא לא נורמלי. אבל כשמסתכלים במבט על עם ישראל, הוא לא מפה. אנחנו לא מפה. החוקים, כל התורה כולה פועלת עלינו בצורה שהיא לא טבע, היא ניסית. כשאנחנו עם ישראל, הדרך היחידה שלנו לשרוד בתוך הטבע, זה רק אם אנחנו מתחברים למעל הטבע, זה לתורה הקדושה. בלי התורה, אז אנחנו נופלים ביד הטבע. ביד הטבע אנחנו לא שייכים לטבע, אנחנו נדחקים, אנחנו נשמדים. הטבע משמיד אותנו. האפשרות היחידה לשרוד זה אם נהיה מעל הטבע. מעל הטבע זה רק אם אנחנו ביהודי התורה. זה המנגנון. עכשיו, זה הדברים האלה כתובים. רבי יעקב אומר, אין לך כל מצווה ומצווה שבתורה, שמתן שכרה בצדה שאין תחיית המתים תלויה בה. כל המצוות כולם, תחיית המתים תלויה במצווה הזאת. אדם מתקיים מצווה, לא משנה איזה. תחיית המתים. ואז הוא ממשיך ואומר, בכיבוד אביהם נאמר, למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך. ובשלוח הכן כתיב, למען ייטב לך, וארכת ימים. זה שתי מצוות ששמע, גם אריכות ימים, וגם למען ייטב לך. הרי שאמר לו אביו, עלה לבירה, תעלה לקומה השנייה, והביא לי גוזלות. האבא מצווה את הבן, במצוות כיבודיו, תלך, תביא לי את הגוזלים מהכן. הוא אומר לו, לך תקיים מצוות שילוח הקן. זאת אומרת, יש פה גם כיבוד הורים וגם שילוח הקן. בקיצור, אריכות ימים ולמען ייטב לך בדאבל, כפול. גם כיבוד הורים וגם שילוח הקן. ועלה ושילח את האם, קיים את המצווה ולקח את הבנים. ובחזרתו נפל ומת. והוא נפל מהעץ ומת. היכן אריכות ימיו של זה? היכן טובתו של זה? כתוב, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך, פעמיים, גם על כיבוד הורים וגם על שילוח הקן. איפה זה? אלא למען יאריכון ימיך בעולם שכולו ארוך, ולמען ייטב לך לעולם שכולו טוב. כשאדם תמה על עצמו, כן, אני פעם סיפרתי את זה לכולכם, אולי לא, אשתי, שתי הסבתות שלה, גם סבתא מצד אמא וגם סבתא מצד האבא. שתיהם היו באושוויץ, ושתיהם היו כבר בתוך תאי הגזים, ושתיהם יצאו מתאי הגזים חיות. שמעתם דבר כזה? זאת אומרת, הילדים שלי, כן? זאת אומרת, מי שהגיע לאושוויץ בדרך כלל מת, בלי קשר לתאי הגזים. גם מה שלא השמידו, מתו גם בלי מהצרות. היה שם השמדה. אבל שתיהן נכנסו לתוך התאי הגזים, ושתיהן באורח פלא, נס, אין איזה... שתיהם יצאו, המשפחה שלי פעמיים לא הייתה אמור... מה זה פעמיים? בכפולות. עכשיו, אם נסתכל על כל ההיסטוריה, כן, לא יודע, אבות, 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 אבותיי, ואבות אבותיי של אשתי, איפה הצרות הם עברו, מי יודע כל זה. והנה, בכל אופן, הנה, יש משפחה, ברוך השם, יש אנשים, אני עומד כאן מולכם. יכול להיות שאיזה סבתא, לא יודע, פעם, או איזה סבא שלי, או של אשתי, עשה איזה שלא חכם, או עשה כיבוד הורים. אנחנו אף פעם לא יכולים לראות תמיד, אמר בורא עולם, לא תמיד אני אומר לך, בהשנייה להשנייה. בכל זאת, אותו אחד מת, הזכויות נשמרות. עם ישראל, הקיום שלו זה קיום של נס. אבל נסתר.
מי שיראה, תמיד הוא רואה טבע, מי שעובד, מרוויח, מי שלא עובד, מקבל אבטלה, רואים פה טבע, אין פה הרבה, אין פה לבוא לברוח. אבל תסתכל לאורך זמן, זה לא הגיוני, כל התמונה פה לא הגיונית. לא יכולה להיות הגיונית, מצוות. וכל המצוות כולן, בסופו של דבר, הם יהיו חלק מהדבר אחד שהוא יהיה נס עוד יותר מעל הטבע, תחיית המתים. הרי כולנו יודעים שמי שמת זה מת, מת. מת זה טוטל, אין לקום מי שמת. מי שחולה יכול להבריא, יכול גם שלא. אבל מי שמת, מי שמת הוא מת. בסוף תהיה תחיית המתים. תחיית המתים, המתים יקומו, איך יכול להיות שזה לא טבעי? כל המצוות הן לא טבעיות, הן לא שייכות לעולם הזה. אין שום מצווה ששייכת לעולם הזה. המצוות הן לא הגיוניות, בלי שהיינו מקבלים תורה כציוויים של בורא עולם לעשות ולא לעשות. גם אם אנשים יגידו ששבת למשל, זה מאוד הגיוני שלא לעבוד. אבל אף אחד לא יכול להסביר מה ההיגיון בלנוח, להדליק את האור, דווקא, זה לא עבודה בכלל, להדליק את האור. או גם אם לנוח, למה בשבת? אפשר בראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. למה דווקא ביום שביעי? למה דווקא בשבת? התורה, כל המצוות, כשאני שומר שבת, זה רק מחמת סיבה אחת, שבורא עולם ככה ציווה. בורא עולם ככה ציווה. אז אני חי בתוך הטבע בצורה שהיא לא טבעית. אתה חי בתוך הטבע בצורה שהיא לא טבעית, אז אתה בתור יצור שהוא לא שייך לטבע, יש לך זכות קיום רק בזכות התורה. כי אם אתה עוזב את התורה, אז אתה בתוך הטבע, אתה נדחה. הטבע דוחה אותך. הגויים לא יתנו לנו לחיות. לא יתנו לנו לחיות. הם כל הזמן, כן, סיפר לי ביום השואה, סיפרתי באותו יום את ה... תעלתי מנחה, אחרי תפילת מנחה, פגשתי יהודי אחד, קוראים לו ישראל. אמרתי לו רב ישראל, אמרתי לו, שולם, ערב טוב. הוא לא ענה לי. הוא ישר התחיל להגיד לי. אבל אמא שלי הייתה באושוויץ. הוא התחיל לספר לי סיפור. הוא אומר לי כשאייזנאואר, כן, הגנרל האמריקאי, כשהביאו אותו למחנות להראות, הוא אומר, הביאו את אמא שלי בתור דוגמית להראות לו מה הנאצים עשו. היא שקלה 30 קילו. עכשיו, היא אומרת, תדע לך, ככה אמר לבן שלה, תדע לך, אומרת, באושוויץ היה כל הזמן אור. ביום היה יום, ובלילה היה הכל אור. שלא יברחו יהודים, תמיד יראו. הכל היה אור. אם רצו להפציץ את אושוויץ, היה הכי קל שבעולם. פעם אחת הפציצו את אושוויץ. בטעות. היו צריכים להפציץ מפעל ליד, והטייס התבלבל להפציץ את אושוויץ במקום. ותמיד טענו את זה, היום שכבר יוצאים כל המסמכים, אחרי שהיה להם חיסיון, יוצאים, בנות הברית ידעו בדיוק מה קורה שם, היה סרטוטים, ידעו הכל. הם הפציצו את גרמניה במיליוני פגזים. מיליוני פגזים. מה הבעיה הייתה להשבית את תאי הגז? מה הייתה הבעיה? הם לא רצו. פשוט לא רצו. זה היה נוח להם. כולם לא רוצים אותם. כולם לא רוצים אותם. איך נשרוד בתוך דבר כזה? ואנחנו שורדים. זה הרי ברור שכל יהודי שנמצא היום בעולם, זה לא משנה אם הוא דתי, אם הוא חילוני, אם הוא כופר, אם הוא אתאיסט, לא משנה, whatever, זה לא משנה. אם הוא יודע, אם הוא מודע לעובדה שהוא יהודי, זה רק מחמת סיבה אחת. שהסבות רבות שלו והסבתות רבות שלו, כולם היו שייכות לגזע של הפנאטים, לא לאלה שניסו להיות כמוהו. כי כל אלה שאבות אבותיהם היו כמוהו, הילדים שלהם לא יודעים שהם יהודים היום בכלל. זאת אומרת, השרידות של עם ישראל, כל מישהו יודע שהוא יהודי היום, הוא צאצא של אלה שהלכו נגד הטבע. אלה שהלכו למדורות, להישרף על קדושת השם. לא אלה שאמרו, נסתדר עכשיו, לא נורא, גויים עושים צרות, אז נהיה קצת, נעגל פינות. כל אלה שיגלו פינות לאורך ההיסטוריה, נכחדו. אבל ההיגיון האבולוציוני אומר הרי, שמי שיודע להסתדר יותר טוב בטבע, אחוזי השרידות שלו גבוהים יותר, לא נמוכים יותר. וראה איזה פלא, אנחנו צאצאים של הפנאטים, אנחנו צאצאים של אלה שלחו ראש בקיר. שאמרו להם בכל זמן לאורך ההיסטוריה, מה אתם עושים? לא יתשאר בכם כלום. אבל אנחנו הצאצאים שלהם. כל מי שיודע שהוא יהודי היום, זה לא משנה מה הוא חושב על עצמו היום. הוא צאצא אבל של האנשים האלה בלבד. אין זה ואין בלתו. אומר המדרש, שרריך גן השר על יחסר המזג, בתניך רמת חקטים סוגה בשושנים. זה פסוק בשיר השירים. אומר המדרש, אלו דברי תורה שהם רכים כשושנים. דברי תורה זה רך כשושנה. התורה זה לא איזה שוטר שאומר לכם, אקדח זה, תעשה את זה, תעשה את זה. אתה יודע, זה מותר, זה אסור, זה מותר. הדברים הם רכים.
אין פה משהו שמאיים עליי. אמר רבי לוי, בנוהג שבעולם אדם נושא אישה בן 30 שנה, בן 40 שנה, הוא משמוציא את ציותיו, הוא בא לזקק לה, והיא אומרת לו, כשושנה אדומה ראיתי. היא אומרת לו, אני טמאה. הוא פורש מנה מיד. מי גרם לו שלא יקרב לה? איזה כותל ברזל יש ביניהם? איזה עמוד ברזל יש ביניהם? איזה נחש נשכו? איזה הקרב הקצור שלא יקרב לה? מה יכול לגרום לבן אדם? הוא כל כך חיכה, הוא כל כך... טוב, נעצר. מה הוא יכול לעצור אותו? דברי תורה. שרקין כשושנה. התורה לא מאיימת. אבל היא אומרת לך. עכשיו אתה תרצה, יש בחירה, אתה תרצה. איך אמר לי פעם מישהו? הוא אומר לי, היום כל העולם מדבר על דמוקרטיה. תעשה, כל אדם יש לו חופש בחירה, חופש ביטוי, חופש, חופש, חופש. הדמוקרט הכי גדול זה בורא עולם. הוא נותן לך לעשות מה שאתה רוצה. הוא יודע טוב מאוד בשמה הוא ברא אותך, והוא יודע טוב מאוד שאתה חי בזכותו, ועם כל זה הוא נותן לך באמת לעשות מה שאתה רוצה. תעשה מה שאתה רוצה. הוא ממליץ לך מה כדאי לך לעשות. וכל המדינות המתוקנות, שיש דמוקרטיה, יש חוקים שאסור לעשות, והם עוצרים אותך. לא נותן לך לעשות מה שאתה רוצה. רוממות החופש בגרונם וחרב פיפיות בידם, הם לא רוצים לעשות מה שרוצים, יש גבולות. בורא עולם זה היחיד שאומר לך לעשות מה שאתה רוצה, דמוקרט אמיתי, מה שאתה רוצה. דברי תורה שרקין כשושנה שנאמר בה וגלישה בנדעת ומתה לא תקרא, וכן מי שבהביאו לו תמחוי של חתיכות, דם רעב, מת, חס למסעדה, מת לאכול. אמרו לו חלב נפל שם, משהו לא קשר. הוא משך ידו ולא טעמו, מיד הוא לא נוגע באוכל, מה לא קשר? לא נוגע, לא נוגע. מי גרם לו שלא לטעום? איזה נחש נשכו שלא יטעם? איזה הקרב הקצור שלא יקרב ויטעם? מה עוצר אותו? אלו דברי תורה שרקים כשושנה, שכתוב בה כל חלב וכל דם לא תאכלו. אדם שחי תורה, אדם שחי חיים של תורה, הוא לא טבעי. בטבע, כשאדם רעב, רואה אוכל, הוא רוצה לאכול. מה יכול לעצור אותו? אין כוח בעולם שיכול לעצור אותו. בעם ישראל עוצר את עצמו. לא, זה לא קשר שלום. לא קשר. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים מבעד לצמתך, שעריך כעדר העיזים שגלשו מהר הגלעד, שעינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה שכולן מתאימות ושכולן בהן. מה שמסביר, מה זה שכולן מתאימות? מתאימות זה מלשון תמימות, כל השיניים שלמות. ושכולן בהן, שכולן מלשון שכול, עיבוד, כל השיניים נמצאות וכולן שלמות. נאמר כאילו זה, אומר רש"י, על 12,000 איש שצבעו על מדיין, שלא נחשד אחד ממלא האריות. 12 איש חיילים יוצאים לצבא, ואנחנו יודעים, פרשת כי תצא, שהפרשה היא, כי תצא למלחמה, לא יבך כדורה תברא כנגד יצר הרע. אדם שיוצא למלחמה, במלחמה אז, הרגשות צוערים, מצבים, כן, אנחנו שומעים עכשיו כל התקשורת, שהלומי קרב, ויש אנשים, זה פועל, כוחות הנפש משתבשים. אדם בכזה מצב יוצא מהאיפוס. אדם יוצא מהאיפוס, התורה מכירה בזה. כי תצא למלחמה על איבך, וראית בשבי האש את יפה התורה, וחשקת בה, התורה מכירה בזה שאדם במלחמה יכול להשתבש. התורה מבינה את זה, מקבלת את זה. 12,000 איש צבעו על מדיין, העידה עליהם, אחד מהם לא נחשד על האריות. עינך יפה רעייתי. עינייך יונים. שינייך כעדר העיזים. שכולה אין בהם, כולם שלמות, כולן מתאימות, כולם שלמות, כולם מתאימות, אין, אחד לא חסר. איך זה יכול להיות? זה עם ישראל. כשעם ישראל הולך עם התורה, הוא פשוט מושלם, אבל זה רק אם הולכים עם התורה. סוגה בשושנים, מה זה סוגה בשושנים? שאפילו בסוגה של שושנים לא יפרצו בהן פרצות. סוגה בשושנים, סוגה זה משום סייג. חכמים עשו סייג לדברי, מה זה סייג? סייג זה גדר. אדם, יש עבירה מולו, ומה שמפריד בינו לבין העבירה זה גדר, אבל איזה גדר? של שושנים. מה זה בקלות הוא מעיף את זה? שאפילו בסוגה של שושנים, אפילו אם יש רק הפרדה של כלום, לא יפרצו בהן פרצות, שומרים. והיינו דאמר לו, האום מינה לרב כהנה, היה איזה כופר אחד שאמר לרב כהנה, אמרית ונידה שרי לייחודי בעד הגברה, האישה נידה מותר לה לחיות עם בעלה באותו בית. אפשר אש בנאורת ואינה מעבבת? יכול להיות שהם לא יחתרו אחד עם השני? חיים ביחד בתוך הבית. אנחנו יודעים שיש איסור של ייחוד עם כל העריות. אסור לגבר ואישה, כן, להתייחד בבית אחד. אבל אישה נידה היא אסורה לבעלה. איך יכול להיות שהם ביחד בבית אחד? אמר לה התורה העידה עלינו סוגה בשושנים.
שאפילו בסוגה בשושנים לא יפרצו בהם פרצות. התורה מעידה את זה עלינו, אנחנו קדושים. ריש לקיש אמר, כפלח הרימון רקתך, אפילו ריקנין שבחמלים מצוות כרימון. האנשים היהודיים הכי גרועים שאתם מסוגלים לעלות על הדעת, חז"ל אומרים מלאים מצוות כרימון. זאת אומרת, הם מלאים בדברים שהם לא טבעיים. אנחנו מין עם כזה. אנחנו עם סגולה. צריכים לדבר על זה עוד בעריכות, אבל אנחנו עם סגולה. רבי זייר אמר, מאחיו הירח את ריח בגדיו. אל תקרי בגדיו אלא בוגדיו. אפילו הבוגדים שבנו נתנו ריח. ריח טוב. אחרי זה פלאי פלאות. וחז"ל מספרים, כן, את הסיפור, הבנו את זה בשיעור שלנו כבר הרבה פעמים, על אותו תלמיד של רבי חייא, שהיה זהיר במצוות ציצית. וכתוב, אבל הוא היה לקוי בגילוי עריות, והוא שמע על איזו אישה פרוצה בכרכי הים, שהיה לוקחת הרבה כסף בשכרה. הלך, שלח לה את הכסף, הפליג, חוץ לארץ. כשהוא הגיע, אז השפחה של האישה הזו אמרה לה, זה המשוגע הזה מארץ ישראל, החולה הזה הגיע. שלח 400 זהובים, שכר יקר מאוד, בעצמו. אדם משוגע, אדם חולה. זה ממש היה אדם חולה. רחמנות. וכתוב, וחז"ל ממש מתארים, בפרוטרוט. עכשיו, חז"ל הרי זה אין דרכם להיכנס לדברים של צניעות. וחז"ל ממש מתארים את כל הסיטואציה שם. כי חז"ל באים להדגיש לנו, תראו איזה כוח, איזה עוצמה של פיתוי היה, למי? לאדם חולה. הוא חולה גם בלי פיתויים. תוסיפו עוד את הפיתוי שהיה שם, אין כוח בעולם שיכול לעצור בן אדם. ואז כתוב שכשהוא עלה, כן, הוא בא להתקרב אליה, אז אחת מהציציות שלו נתנה לו מכה על הפנים. תפסה לו וקחתה לו מכה. מיד נשמט על גבי קרקע. מיד היא גם כן, מיד היא ירדה, אמרה לו, תגיד לי, אני משביעה אותך, אני לא עושה אותך עד שאתה לא תספר לי אם ראיתי משהו אצלי לא בסדר, למה אתה לא, למה אתה חוזר בך פתאום? אז הוא אמר לה, אני נשבע לך, לא ראיתי בחיים אישה יפה כמותך, את אישה מיוחדת, באמת. אבל בתורה שלנו יש, כי הצטווינו על מצוות ציצית, ובמצוות ציצית, ככה כתוב, אני השם אלוקיכם שתי פעמים, אני זה שמשלם שכר למי שעושה מצוות, ואני זה שמעניש למי שעושה עבירות. ועכשיו, כשאני באתי לעשות העבירה איתך ביחד, הארבע הכנפות האלה נדמו עליי כמו ארבעה עדים שאומרים לי, פרשתי. איזה כוח בעולם יכול לעצור אדם חולה שלא צריך פיתויים? פלוס פיתויים, הפליג מארץ ישראל לחוץ לארץ, לא כמו היום מטוס. הוא מסר את הנפש על העבירה הזאת. עצר את הכל באחת. מצווה. תורה יכולה לגרום לבן אדם, רק תורה. אחרת בטבע, זה האופי שלו, הוא חולה. היום אדם גנב. אם יקחו אותו לבית משפט, הוא יביא חוות דעת פסיכיאטרית שהוא קלפטומן, יוצא בלי עונש. שלוחים אותו לטיפול. היהדות לא מכירה קלפטומניה. היום כל דבר. אחד רצח. אם הוא יצליח להביא חוות דעת פסיכיאטרית שהוא היה באי שפיות זמנית, פותרים אותו. אי שפיות זמנית, הוא היה לו שבוי. מה אתה רוצה, הייתי לו שבוי? למה צריכים לרוץ לשם? כשאנחנו כועסים, אחר כך באים אלינו בתלונות, למה התנהגת בכזאת צורה מחפירה? למה? למה? מה אני אעשה? כעסתי. כעסתי. מה זה? מה זאת אומרת? כשאדם כועס, ככה מתנהגים, מה אתה רוצה שאני אעשה? אנחנו מאוד מקבלים את הטבע שלנו. התורה אומרת לנו, לא, אנחנו, אלינו יש תביעה, אנחנו לא מפה. ואנחנו באמת כלפי עצמנו, אנחנו מאוד מבינים את עצמנו, מה אני אעשה, מה אני אעשה, זה אני, מה, קבל אותי כמו שאני, זה אני, מה אני יכול לעשות. אנחנו צריכים תמיד לחשוב איך אנחנו מסתכלים על השני, אל השני אנחנו באים בתביעה. מה זה אתה? אז תשתנה, מה זה מעניין אותי בכלל? לא מעניין אותי, זה לא עושים, מה, אין דבר כזה. אנחנו טבע, אבל אנחנו גם מעל הטבע. אבל הדרך לזה זה רק על ידי תורה. רק על ידי תורה, אנשים חושבים. מה יכול לעשות? אני רוצה להשתפר, אני רוצה להתקדם, אני רוצה להתקדש, אני רוצה להתאר, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. קאוצ'ינג? לא. בראתי יצר הרע, שזה סך כל החסרונות שיש לכל אחד. לכל אחד מאיתנו יש יצר הרע שאין עוד בעולם כזה, זה רק שלא. כל אחד מאיתנו יש לנו את הבעיות הפרטיות שלו שאין כדוגמתם בעולם. אין. במינון שלו, בצורה שלו, זה רק הוא. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהן שונות, כל אחד שלו.
והקדוש ברוך הוא ברא תרופה מאסטר לכולם, חיסון לכולם. לכל סוגי, לכל המוטציות, לכל הווריאנטים של היצר אורס, הוא ברא. חיסון, בראתי יצר, בראתי תורת אבלים. רק זה יכול לעזור לנו. אתם תראו שאנשים כשמתמודדים עם קשיים, יש להם קשיים בעבודת השם, הם יחפשו את כל הפתרונות שבעולם חוץ מעבודת השם. זה הכל. הוא יחפש את זה, שזה טיפול כזה, פשוט. עוד מצווה. מצווה גוררת מצווה. עבירה גוררת עבירה. לא, מה זה קשור? בטבע. אין פה טבע. אין פה טבע. אין פה טבע. הדבר היחיד שיכול יצור על טבעי כמונו, לשמור אותו, לשמר אותו כיצור על טבעי, זה רק דברים על טבעי, זה רק התורה הקדושה. רק, אין עוד כוח אחר בעולם. יוסף משיטה, כן, רך בוגדיו, אל תקריא בוגדיו, כן, בגדיו אלא בוגדיו. יצחק אבינו, כשיעקב נכנס אליו, וירח את ריח בגדיו. אומר חזר, אל תקריא בגדיו אלא בוגדיו. הוא יריח את ה... הוא ראה את הפושעים שיוצאים מזה שעומד מולו. הוא ראה את יוסף משיטה, והוא ראה את האחיין של יוסף בן יועזר, איש צרידה. קראו לו יקום איש צרורות. מה היה איתם? יוסף משיטה, בשעה שביקשו שונאים להיכנס להר הבית, אמרו ייכנס מהם ובהם תחילה. הרומאים רצו להיכנס להר הבית, לשדוד אותו. אבל הם פחדו. הם ידעו, הרי ארץ ישראל הייתה בשלטון רומאי כבר מאות שנים, הם ידעו שכל שנה מחליפים כהן גדול חדש. למה? כי הזר הקרב יומת, והיה נכנס כהן לא ראוי, בעבודת יום הכיפורים היו מוציאים אותו מת. וכל שנה החליפו כהן, כל שנה החליפו כהן. כשהם רצו להחריב את הבית, לשדוד, אמרו להיכנס, זה טירוף, כל מי שיכנס ימות. הם פחדו. אז מה הם עשו? אז קוראים לזה, הם הפעילו נועל שכן. מה זה נועל? בגץ לא מרשה את זה. אבל אז הרומאים לא היה להם בגץ, הם עשו את זה. אמרו, ייכנס יהודי, בוא נראה אם הוא יוצא חי. אבל איזה יהודי ייכנס? אמרו, מי שייכנס יכול לקחת מה שהוא רוצה, זה יהיה שלו. אמרו לו, אני עכשיו אני מתרגם את זה מהארמית ככה בתרגום חופשי לעברית. כנס, ומה שאתה מוציא, שלך. נכנס והוציא מנורה של זהב. הוא יצא מהמנורה. אמרו לו, אין דרכו של אידיוט להשתמש בזו. אמרו לו, תשמע, אנחנו מצטערים, בשער טיטוס כבר חצבנו את המנורה שם, זה חייב להגיע לרומא, אתה לא יכול לקחת את זה. תיקח, כנס פעם שנייה, תיקח משהו אחר. אמר רב פנחס, נתנו לו מכס ג' שנים, ולא קיבל. הוא לא הסכים להיכנס פעם שנייה. לא הסכים להיכנס, ולא קיבל. לא הסכים פעם שנייה, אמר פעם אחת מספיק. אמרו לו, תשמע, תיכנס, תיקח מה שאתה רוצה, חוץ מזה ניתן לך להיות כל המכס של ארץ ישראל, 3 שנים שלך. ולא קיבל, לא הסכים. אמר לו, דאי שהכעסתי לאלוקיי פעם אחת, אלא הכיסנו פעם שנייה. מספיק פעם אחת הצבנתי את בורא עולם, אני פעמיים לא עושה את זה. על מי אנחנו מדברים פה? הרי אני מדובר פה על פושע, על עבריין. אדם שברגל גסה נכנס לבית המקדש ורוצה לגנוב את המנורה. אסור להשתמש בזה, יקדש. אסור בכלל להיכנס לשם. עבר את כל העבירות האלה, אין לו בעיה מכלום, לא רואה שום דבר, אדם גס. אבל אחרי שהוא כנס פעם אחת, הוא לא מוכן להיכנס פעם שנייה. מציעים לו הצעות מפתות, הוא לא מוכן. מה עשו? נתנו אותו בחמור של חרשים. ראיתם פעם שולחן של נגר, שלוקחים שם את העץ, מחברים אותו, מבריגים את העץ, כדי שלא יזוז, ועם המסור מנסרים. שמו את יוסף משיטה על הדבר הזה, חיברו אותו, והתחילו להוריד לו עבר עבר. והיו מנסרים בו. היה מצווח ואומר, וואי, אוי, אוי, שהכעסתי לבורי. לא הסכים לחזור בו. זה הפושעים של עם ישראל. יקום איש צרורות, מה היה איתו? הוא היה בן אחותו של יוסף בן יועזר איש צרידה. פה הגמרא קופצת כמעט 200 שנה רברס אחורנית, תקופת היוונים. כשהיוונים תימו את בית המקדש, והיה מתייוונים, הם אסרו לקיים מצוות. הם הוציאו את יוסף בן יועזר איש צרידה, זה אחד מהזוגות, הוא מופיע בפרקי אבות. הם הוציאו אותו להריגה, הוציאו אותו להורג. והיה רוכב על הסוס בשבת, יקום איש צרורות, היה רוכב על הסוס בשבת, זה אסור. והוא היה הולך לפני יוסי בן יועזר איש צרידה, שהוא היה נושא את הצלב שעליו יצלבו אותו. המנהג של הגויים אז, היו מוצאים מישהו להריגה, אז הוא היה צריך לשאת על עצמו את העמוד התלייה שלו, עד למקום שהיו תולים אותו. אז יוסף בן יועזר הלך עם הקרש הזה, והאחיין שלו יקום איש צרורות, רוכב על הסוס בשבת.
והוא אומר לו, אומר יקום איש צרות, אומר לדוד שלו הקדוש יוסף בן יועזר איש צרדה, תן הקדוש, אומר לו, תראה על איזה סוס האדון שלי מרכיב אותי, ותראה על איזה סוס האדון שלך מרכיב אותך. אמר לו יוסף בן יועזר, אם כך למכעיסיו, קל וחומר לעושה רצונו. אמר לו, תראה על איזה סוס הרכיב אותך בורא עולם, ואתה מכעיס אותו, ותראה מה נתן לך. תאר לך מה לי מגיע, מה אני אקבל אחרי כל מה שאני צדיק. אמר לו, עשה אדם רצונו יותר ממך? אמר לו, מה שאתה אומר? אתה אומר לי שאם עובר לרצונו מקבל כזה סוס יפה, אז מישהו צדיק ודאי יקבל הרבה יותר. יש מישהו יותר צדיק ממך ותראה מה קורה לך. אמר לו, אם כך לא עושה רצונו, קל וחומר למחיסיו. אמר לו, תסתכל עליי, אתה אומר שאני עושה רצונו ותראה איך אני גומר. מידת הדין מדקדקת איתי. תתאר לך מי שלא עושה רצונו, תזה, מה הוא יקבל, איזה עונש. נכנס בו הדבר כערס של הכנאי. הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. מה עשה? הביא קורה, נעץ אותה בקרקע. וקשר בנים החבל. וערך עצים, עשה מעצים מתחת. והקיפן גדר של אבנים. ועשה מדורה באמצע, ובתוך המדורה נעץ חרב. הצית את האור תחת העצים, תחת האבנים, ונתלה בקורה, ואז הוא גם נחנק. קדמתו האש התחיל להישרף, החבל נחתך מהאש, נפל על החרב נדקר, ונפל עליו האבנים, קיים בעצמו ארבע מיטות בדין. יוסף בן יועזר איש צרדה כתוב שנתנמנם. ואז הוא ראה את מיטתו, הוא ראה את הנשמה של יקום איש צרות עולה לשמיים. אז הוא אמר, בשעה קלה הקדמה מזה לגן עדן. זה רשעים שבעם ישראל. יש פה דברים שהם לא... עם ישראל הצורה איך שהוא פועל, לאורך כל ההיסטוריה. יש כמו סיפורים גם כן. כן, אני זוכר שפעם שמעתי את זה מאחד שהוא היה נוכח, זה היה נראה לי בהונגריה. היה אצל ההונגרים. היה איזה... הנאצים שמעו שבמחנה יש יהודי שלא אוכל מהאוכל, מהאוכל המבושל, רק לחם. כי האוכל באושוויץ לא כשר. אז הם תפסו את ה... אז הם ראו מי זה היהודי הזה, והנאצי, הגסטאפו, בא שם, ואמר, אני רוצה שתאכל עכשיו, עכשיו תאכל לתבשיל לא כשר. אמר לו, אני לא אוכל. אמר לו, אתה לא תאכל, אנחנו נפרק אותך. לא אוכל. כתוב שירביץ לו וירביץ לו. עכשיו תאכל, לא אוכל. עד שהוא הרג אותו. עד שהוא מת. אחר כך התברר, בין היהודים, שאותו קצין גסטאפו לא תפס את היהודי הנכון. תפס יהודי אחר. איזה יהודי זה היה? מומר. זה היה יהודי מומר שהיה ברצונו הטוב הולך למסעדות טרפה. אבל כשהנאצי אמר, תאכל עכשיו אוכל לא כשר. אמר לו, לא. והוא מת על קידוש השם. אותו סיפור, כן, היה בעיירה, שראש העיר שלה היה יהודי מומר, הוא התנצר והיה נשוי לגויה. כשהנאצים נכנסו, אז הם עשו את בית העירייה למפקדת הגסטאפו. וכשהם נכנסו לשעמה, והתברר להם שראש העיר הוא בעצם יהודי. אז הם הביאו ספר תורה, ואמרו לו, אתה תשרוף את זה. אז אמר להם, לא. אמרנו, אתה לא תשרוף את זה, אנחנו נשרוף אותך. אמר, תשרפו אותי. יהודי מומר נשוי לגויה. והם שרפו אותו. מי סיפר את זה? היה יהודים, כן, היה יהודים שהם עבדו עובדי כפייה במחנה של הגסטאפו, שמה, הם ראו את המעשה הזה. הם ראו את היהודי המומר שבמסירות נפש, אפשר להבין את זה. זה... שמעתי סיפור. היה איזה אחד שהיה, זה היה אדמור מבובוב. הוא ראה יהודי מעשן שבת, הוא הלך בית כנסת בשבת, הוא ראה יהודי שמעשן סיגריה. שמעשן סיגריה בשבת, שם בברוקלין. אז הוא אמר לו, אתה יודע, אנחנו מחפשים באחד שיהיה חזן אצלנו. אתה יודע להתחזן יפה, בוא תהיה חזן. לא, הוא ראה את הסיגריה, הוא בא לבית כנסת וניגש לעמוד להתפלל. שבת אחרי זה עוד פעם הוא קרא לו. אמרו לו, בוא נזה, מחלל שבת זה. איך הרבה לא קורא לו? זה מחלל שבת. אז הרבה אמר, זה לא הוא מחלל שבת, זה הגסטאפו מחלל שבת. אחרי מה שהם עברו לאבד את האמונה, זה טבע. זה אנושי. מי שלא איבד את האמונה, זה לא נורמלי. והיו כאלה יהודים, והיו כאלה, והיו כאלה.
בסיפור הזה היה אותו יהודי בסוף, בסוף הוא חזר בתשובה. הוא שבר אותו. אבל האנשים, עם ישראל, הגורל שלו הוא לא אנושי. זה הגורל של כל עם ישראל, וזה כל אחד מאיתנו באופן אישי. אם אדם רוצה להתעלות, לשרוד את העולם הזה, יש רק משהו אחד שיכול לשמור אותנו. קיום תורה ומצוות. כי לטבע אין השתנות, יש חוקיות. אנחנו נופלים לתוך הטבע, אנחנו עבודים. אתם תראו אנשים שלא עובדים על עצמם, מי שמספיק, אומרים, אני כבר הייתי קצת לבן בזקן, אז אני כבר ראיתי דברים בחיים. תאמינו לי, מי שלא עבד על עצמו, נולד, הוא היה חמור קטן, הוא גדל, נהיה חמור גדול. חמור נשאר חמור. לא משתנה. יש כאלה אנשים שאני מכיר אותם 30-40 שנה, אותו הדבר, אותו פרינציפ. הם מזדקנים, מתכופפים, אבל הם אותו דבר. איך אפשר להשתנות? אנשים לא משתנים. מי שמכיר אנשים מספיק שנים, רואה אותו דבר, אותו פטנט, אותו פרינציפ, זה נשאר. יש רק משהו אחד שיכול להפוך בן אדם. להפוך אותו להיות אדם אחר. זה רק אם הוא נדבק לתורה ולמצוות. כולנו רוצים להתעלות, רק לא יודעים איך. מצווה גוררת מצווה. לא, תן לי איזה משהו יותר, איזה סגולה, משהו. אין סגולות לזה. פשוט. אדם עומד דקה תורה, הוא יגדיל את הסיכוי שלו ללמוד עוד דקה תורה. אדם ביטל דקה תורה, יגדיל את הסיכוי שלו, שגם בדקה הבאה הוא לא ילמד. מי שתפילה אחת יתפלל שלא במניין, יגדיל את הסיכוי שגם בתפילה הבאה הוא כבר יתפלל ביחיד שלא במניין. אני מדבר על מי שבכלל לא מתפלל. דילג על תפילה. הוא מגדיל את הסיכוי. אבל מי שמקפיד, כל אחד יראה את זה על עצמו. האדם שמקפיד, תמידים כסדרם, אין דבר כזה, תפך העולם, הוא הולך למניין, הולך למניין, הולך למניין. הוא יראה שעם הזמן זה, אין לו ניסיונות, זה פשוט פשוט לא. תמיד, תמיד יש מניין, בכל מקום מוצא מניין. בפעם הראשונה, אם יקרה לו פעם שהוא יתרשל ולא ימצא מניין, הוא יראה איך שבאופן פלאי תפילה אחרי זה, הוא גם מתפלל ביחיד. וכן על זה הסדר בכל המצוות וכל הדברים. אדם שמתעקש על מצווה, פשוט העולם משתנה לו. אני זוכר שכשהייתי צעיר הייתי בכולל, היה לי ראש כולל יהודי חשוב. אנחנו מבריחים צעירים, אז פעם זה היה אצלו חולה, פעם צריך את טיפת חלב, פעם זה, כי נשים עובדות, הבעלה ורעך, אז... אז הוא אמר פעם, מה נראה לכם שלי אין ילדים? מה נראה לכם שלי אין טרדות? כך הוא שאל אותנו, מה נראה, איך אני כל יום, איך זה? הוא אמר, כי אני כל יום, הקדוש ברוך הוא עוזר לי, זה, הכל מסתדר. זה למעלה מדרך הטבע, הוא באמת לא היה מחסיר. הוא באמת לא היה מחסיר, וגם לא היה חולה. אדם רגיל, יש פחה ברוכת ילדים. הוא אומר, מה נראה לכם שלי אין טרדות? גם לי יש, אבל אני נלחם. אז בתוך הטבע יש נשם מעל הטבע, ומי שחי את החיים ורואה את זה, עובד בצורה הזאת, הוא מסתכל, הוא רואה את זה, הוא רואה את זה בחוש. כל יהודי התורה הם בניסים נסתרים, זה ניסים אבל נסתרים. מי ששם קיים מצוות, שלא יצפה שלמחרת בחנייה תחכה לו מרצדס מזהב. לא, זה לא ירד מהשמיים. לא ירד. אבל איך אמר לי פעם, אחד שמנהל, היה מנהל עולם שמחות של כל האבריחים בבני ברק ומתחתנים שם. הוא אמר לי, פה כולם שונים לי בצ'קים. הכל צ'קים. בתשלומים. הוא אומר לי, מעולם לא חזר פה צ'ק. אבל זה כל המסכנים. אמר לי, מעולם לא חזר פה צ'ק. הוא אמר לי, יש אולם יפה לידינו, הוא אומר, שם הרבה צ'קים חוזרים. הוא אמר, דבר שני, הוא אמר, אצלנו בעולם שלי שונה מהעולם היפה של לידי, הוא אומר שבעולם שלי כמעט כל חתן וכלה שמסיים את החתונה, מהחתונה במונית, הם נוסעים לדירה משלהם. מהמסכנים האלה לדירה משלהם, יש להם דירה. קונים דירה. בעולם ההוא היפה, לא הולכים לדירות שלהם. איך זה יכול להיות? אם תעשו בדיקה, כן? יעשו בדיקה. יעשו בדיקה. כן, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. יקחו חתך גילאים שבין 22 ל-24. בסקטור החרדי, בנים של אברכים, שזה הסיכוי הכי נמוך שיכולים להגיע לדירה בכוחות עצמם, כי אבא שלהם אברך, והם בעצמם אברכים. אתם תראו שהאחוז בעלי הדירות הגבוה ביותר בגילאים האלה, זה אנשים שהם אברכים, שההורים שלהם אברכים. אחוז הכי גבוה בארץ שהם בעלי דירות. איך זה יכול להיות?
כל אחד יספר את הסיפור שלו, שהוא חסך, והיה לו זה, וזה היה לו זה. הוא הסביר לך איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות. כל יהודי התורה, אומר הרמב"ן, הכל זה בנס נסתר. הרשעים, מי שיש לו סבלנות, יראה בסוף איך הם מקבלים את המכה. עכשיו הוא חוגג, וזה נראה שהוא חוגג, ונראה שעושה רשעה, דרכם צלחה. סבלנות. המכה בו תבוא, אין פה שזה, רואים. אנחנו תמיד אומרים לנו, כן, בעולם הבא היא נראה את כל התשובות. אמר לי פעם רב אחד זקן, אמר לי, אנשים יגיעו לגיל שלי, אני זקן, הוא אמר לי. רואים את כל התשובות בעולם הזה, לא צריך לחכות לעולם הבא. בעולם הזה רואים. הוא אומר, צריך סבלנות. סבלנות! באדם, בילדים שלו, בנכדים שלו, בנים. שכר והכל פה, הוא אומר, הכל רואים פה, לא צריך לחכות לעולם הבא, אומר. הכל פה. כל יהודי התורה מהרמב"ן, אין בהם טבע, הכל נס. שלא מבין בזה, לא נכנס ליהדות, לא נכנס לעולם של היהדות בכלל. עוד לא התחיל את היהדות בכלל. אמר לרב פאפה, לאביי, מהישנה ראשונים, דיתרחש לאוניסה. למה הראשונים? מי זה הראשונים? זה היה שתי דורות לפניו, הרב של הרב שלו. ומה ישנה ענן שלא מתרחש לנו ניסים? לנו אין ניסים. ואז הוא אמר לו, אם משום שאנחנו, הם למדו יותר מאיתנו, ידעו תורה יותר מאיתנו, אמרנו, זה לא נכון, הנה רב יהודה, כן, הוא ידע, הגמרא מפרטת, מה הוא ידע, אנחנו יודעים הרבה יותר ממנו, יותר תורה ממנו אנחנו יודעים. אז איך זה יכול להיות שלהם, לפני שתי דורות, היה יותר ניסים מאשר לנו? ואצל רבי יהודה עצמו, שהוא ידע תורה פחות מאיתנו, כשהוא היה גוזר טענית על גשמים, לא ירדו גשמים, בבבל, בעיראק, לא ירדו גשמים. זה לא המקום שיורד שם הכי הרבה גשם בעולם, תבדקו, זה מדבר. אבל היה קצת שיורד, לא ירד גשם. אז באו אליו, אמרו לו, רבי, לא יורד גשם. אז מה נעשה טענית, מה הבעיה? מהלילה, כמו תשעה באב, צריכים להוריד נעליים, חולצים מנהלים, חמישה עינויים. והגמרא אומרת שרב יהודה, כשהוא היה רק מוריד את הסנדל הראשון, לא את שתי הנעליים, היה מוריד רק את הסנדל הראשון, השמיים מתקדרים באבים, והיה מתחיל לרדת גשם. ואומר לו, אביי, רב פאפה לאביי, ואנחנו מתפללים, צועקים, ושום דבר לא זז. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אמר לו, הראשונים היו מוסרים נפשם על קדושת השם. אנחנו לא מוסרים. אנשים חושבים, מה זה למסור את הנפש? למסור את הנפש זה לקפוץ על המדורה. כן, יבוא עכשיו, כן, זה יגדו לנו, תעבור את עבודת הזרה, אם לא נרוג אותך, תרגו אותי. זה נראה למסור את הנפש. לא. למסור את הנפש זה שהתפילה מתחילה, ואני יודע שהשעה של התפילה מגיעה, והראש שלי יצוק בתוך הקרית. זה כמו האבנים של יעקב, אבינו שנעו אחת, אז האבן הזאת פלוס הקרית נהיה אבן אחת, בלוק אחד, לא זה, הוא טוב סוגה. אני ריבונו שלום, אני לא מבקש הרבה, לא בקשתי לוטו, אני מבקש 5 דקות, זה הכל. 5 דקות להתארגן לנשום, אני ישן כל כך חזק, כל כך טוב. אני מרגיש באותו שנייה שהחיים שלי זה הקרית עכשיו, זה לישון עוד 2 דקות. אנחנו מרגישים את זה. זה למסור את הנפש. לא, אתה קום. שכן ארוך. גבור כארי, קל קצבי. זה למסור את הנפש. זה אומר, עזוב את הטבע שלך, תהיה לא טבעי. אתה קם למרות שאתה לא רוצה. למה? כי השם רוצה. עשה רצונך רצונו, הוא יעשה את רצונו רצונך. זה הכל יהיה אותו דבר. זה הדבר היחיד. כי אם לא, אדם אומר לא, בעולם, תודה רבה, אני מסתדר. יש כאלה אנשים אומרים, בעולם, אל תפריע, אל תעזור, תודה רבה, אני מסתדר לבד. בעולם של טבע אין לנו שרידות, אנחנו לא יכולים לשרוד כאן, אנחנו לא מכאן. אברהם אבינו חז"ל אומרים, היה עקר, שרה הייתה עקרה. כמו שאברהם אבינו ראה שאין לו זרע, גם נמרוד הרשע ראה שאין לו זרע. אומות עולם אמרו לו, מה נעשה איתו, זה אי אפשר לחלוט אותו, נסרוק אותו לאש, לא הלך, כלום לא הלך איתו. אמר נברות, תעזבו אותו, בלאו הכי לא יוצא ממנו המשך. זה פרדה עקרה, פרד, פרד זה לוקחים סוס וחמור, מרביעים אותם ביחד, יוצא פרד. היות שזה לא דבר טבעי, דבר שהוא החלאה לא מוליד ילדים. ככה זה בטבע. לוקחים שתי חיות, עושים החלאה, התוצרים לא, כן, אם זה 2 מינים, התוצר, גם אם יצא תוצר, התוצר הזה הוא עקר, לא יכול להוליד. למה? כי הוא לא שייך לבריאה, הוא לא מסדר העולם. אז אין לו המשכיות. אמר להם, זה פרדה הקרה, זה שתי פרדים, שתי פרדות, פרדה ופרד, לא יכולים להוליד, לא שייכים לעולם. קשה לנו איתה, אבל זה יעבור. בינתיים הוא איננו ואנחנו נמצאים.
לא רק זה, אנחנו היחידים שיודעים שהוא בכלל היה קיים. אנחנו לא מכאן, והגויים מרגישים את זה. הגויים מרגישים את זה, זה פה בסיס השנאה. כן? כשעם ישראל, למה נקרא שמו הר סיני? שבו ירדה שנאה לעולם. כשאנחנו התחברנו למה שנותן לנו קיום בעולם, פה ירדה השנאה. אנחנו יכולים לסבול את זה. קיבלנו תורה, זה מה שנותן לנו את הקיום. הם לא יכולים לסבול את זה. אז זהו זה, אנחנו נדבר בעזרת השם על זה עוד, אבל... אז כשאדם מרגיש בתוך עצמו, מה אני אעשה? זה אני. אתה צודק, נכון. זה האופי שלך, או במילים של לשון הקודם, נקרא, זה הטבע שלך. טבע לא יכול להשתנות, זה נכון, להרגיש בסדר עם זה, זה נכון, זה טבעי, זה בסדר גמור, זה לא שאנחנו דפוקים או משהו. זה ככה זה. אז מה, ככה זה וזהו זה? לא, ממש לא. מפה מתחילים לעבוד. איך עובדים? להיות מעל הטבע. אנחנו לא מפה, אין מזל לישראל. אנחנו חיים בזכות זה. אנחנו גם כן, גם אחרי שנמות, נקום בתחיית המתים בזכות זה, שמת לא קם, אבל אנחנו נקום. מלך ממית ומחיה ומצמח ישוע, ככה הוא בתפילה. מה זה ממית ומחיה? אנחנו בדרך כלל נולדים לפני שהם מתים. היה צריך להיות מחיה, זה תינוק, וממית. מה זה ממית ומחיה? לא מדובר על ההולדה, מדובר על תחיית המתים. ממית, כולנו מתים בסוף, ותהיה תחיית המתים. בזכות מה? דבר לא טבעי. תחיית המתים? כן. מישהו מחובר לזה. אז זהו, אז הלוואי, אז את הסוד, את היסוד יש לנו. הלוואי ונזכה לעשות עם זה גם משהו. כל אחד לפי משהו.